מושיב אותי שם, ומסביבי משהו כמו 40-50 מחבלים עומדים במעגל, כולם עם קלצ'ניקובים מכוונים אליי, עוזקים לי את הידיים מאחורי הגב. ואת לבד? אני לבד, ואני רואה לידי גופות של אנשים שאני מכירה מהקיבוץ, ואחרי כמה דקות מכניסים אותי לרכב, מתחילים לנסוע דרך הפרצה. עד אז המון אלפים, ילדים קטנים שעוברים שם מוחאים כפיים ואומרים להם כל הכבוד, מכניסים את הידיים שלהם מהחלונות השבורים כדי למשוך לי בשיער או להרביץ לי. מה עובר בראש ברגעים כאלה? כלום. כאילו, לא הבנתי למה הם מתעכבים עם לראות בי. נוגה נלקחת לאחד מהבתים של מחבלי החמאס, שם הם מנסים לחקור אותה על משפחתה, בטוחים שהיא חיילת. בהמשך היום יעבירו אותה לבית אחר, שם תמצא את מורן סטלה ינאי שנחטפה מהמסיבה ברעים. הן מוחזקות יחד בחדר קטן, כשבכל כמה ימים מעבירים אותן לבית אחר. בלילה השני אני ישנתי מול חלון. התעוררתי כי הייתה הפצצה והבניין שלידינו נפל, אז החלון התנפץ עליי. אז רק לפני כמה זמן הוצאתי מהרגל הזכוכית שהייתה לי כל התקופה הזאת. וכשמעבירים אתכם מבית לבית, איך מעבירים אתכם? בלילה, עם חיג'אב, מחזיקים לנו ידיים, החמאסניקים, כדי שיחשבו שאנחנו נשואים, שלא יהיה משהו חשוד. מה עושים כל היום? איך מעבירים את הזמן? הם הביאו קלפים לשחק איתם, ואני אומרת, טוב, כאילו, אני אשחק איתם ואני אעשה כל מה שהם רוצים, רק שלא יראו בי. המצבי רוח שלהם משתנים כל כך מהר, ממש פעם אחת הם שיחקו איתנו קלפים וצחקו. מילה הכי קטנה שאומרים, אז אחד החמאסניקים יצא מהחדר, חזר עם אקדח שהוא מכוון עלינו. אפשר לדעת מה יעצבן אותם, אז צריך תמיד לרצות אותם רק ש... כל הזמן המחשבה הזו בראש? כן. ומה השיחות שמתנהלות איתם באמת? מנסים לשכנע אותנו שישראל זה שלהם, שכבשנו להם את הבית. אחד מתחיל להגיד לי, אני מורה בבית ספר יסודי, וכל מה שהוא מדבר איתנו זה על כמה שהעפנו אותם מהבית שלהם ושאנחנו לא בסדר. כעבור שבועיים הן מועברות לבית חדש. באותו היום היה משהו שונה בהתנהלות של החוטפים. הביאו לנו אוכל, והביאו יותר אוכל מבדרך כלל, וזה היה מוזר. פתאום נכנסת אישה מחופשת לערבייה, ולוקח לי כמה שניות, אני מסתכלת עליה, ואני מבינה שזאת אימא. לקח לנו זמן לזהות אחת השנייה, כי כאילו אני לא חשבתי שהיא בחיים, והיא לא חשבה שאני בחיים, אז זה לא היה כמו סיטואציה שדמיינו אפילו. זה היה מטורף. כי אני חשבתי שנשארתי לבד. פתאום היא חיה ואני לא לבד. מהר מאוד השמחה וההקלה ששתיהן בחיים מתחלפות בפחד. החוטף הראשי בבית מספר להם שלא סתם דאג שיביאו את שירי מהבית, שבו הוחזקה לבד. אחד החמאסניקים אמר שהוא אוהב אותי, שהוא רוצה להתחתן איתי, ושהוא הביא את אמא בשבילי כדי שהיא תאשר לו שנתחתן. הוא אמר שהוא זה שיתעקש על זה שיאחדו בינינו, בשביל שהיא תיתן לו את האישור. הוא ממש הביא את הבת, אמר לי, כולם השתחררו, כולם יחזרו לבית, ואת נשארת בעזה כי את התחתני איתי ואת תביא לי ילדים, ו... ואז הוא שאל אותה, מרשה לי את זה. איך היא מגיבה בסיטואציה כזו? מנסות לצחוק מזויף כדי שלא יראו לנו בראש. עד שהיא מצעקה עליו, כאילו, בסוף היא התעצבנה עליו. גם לא יודע איך הוא יגיב, אבל... מנסה בעדינות, אבל... מנסה בעדינות, עד שהיא הבינה שזה לא עזר, היא צעקה עליו באיזשהו שלב. עד שהוא כנראה הבין.